מה עושים היום? היום, 24 שעות, אוכלים רמן. זה האתגר להיום. Oh, come on. 24 שעות רמן. יש לנו דיסקורד ואינסטגרם וגם חנות ilachen.com, קישורים למטה. אולי תמצאו שם משהו מעניין. אני לא רוצה לאכול את זה לבוקר. בוא נכין את זה. אבל זה האתגר. יש לנו קאפ נודלס שאני גם שמה אותו לפעמים בקופסת הרמן שלי, שביפן יוצאים טעמים מיוחדים כאלה. זה לקחתי את הטעם הרגיל. ולמטה יש ממש פותחן. לא, זה לא פותחן. זה מדבקה. זה סוגר אותו אחרי ששמים את המים החמים. חכו, אני אשים את זה פה. זה חדש. פותחים. כן, זה הקלאסי, פירות ים. בסדר, זה לא הכי גרוע שיכול להיות. מה? זה לא הבוקר שלי, אבל בסדר. זה לא נורא. אוקיי, עכשיו לוקחים את זה, סוגרים. אני מסוגר. לוקחים את המדבקה וסוגרים. וככה זה נראה. הזווית של הצילום הזה כזה מוזר. אני נראה כמו הוביט קטן כזה, כאילו דוורף. אתה נראה כמו דוורף. טוב, בוא נחכה 3 דקות. וואו, איך התנפח. האמת היא שאני לא אכלתי. רמן כזה הוא כבר שנים. כי אין צורך. אין צורך. יש רמן ביפן. זה 100% עדיין רותח. כן, מתק. זה ארוחת הבוקר שלנו. ייי. לא מהכי גרועים נראה לי. לא מהכי גרועים. לא, זה טעים, חבר'ה, זה טעים. לא שזה לא טעים, זה פשוט שאני רציתי ארוחת בוקר אחרת, ובכל דברים אחרים היום. בסדר, שיהיה. זה האתגר. זיקטפקה, מלוח לי. Yeah. מלוח. מוזר לאכול את זה לבוקר. בדרך כלל נמצא פרוסת לחם, או יוגורט, או משהו כזה. חתיכה של עוף. Yeah. אז ממש צריכים לשנות את המערכת של היום. מה? חייבים רק לאכול רמן, נכון? אנחנו צריכים להיות בעיר היום. אנחנו פוגשים את איך קוראים לו. אוקיי, אז נאכל רמן, מה הבעיה? יש רמן בחוץ, יש רמן בכל מקום, אנחנו ביפן, זה מולדת של רמן פה. אוקיי. דווקא יכול לעבוד. אוכל. לצהריים זה יותר מתאים. אז הכנתי רמן. הייתי רעב. הרמן הראשון מסביע, אבל השאיר אותי עם משהו טעם מלוח, אבל זה נראה לי הרבה יותר מפתח. אני הכנתי עם אוף, הוספתי את הפישקייק הקטנים האלה, שזה כמו נרוטו. בכלל לא חם. לא חם בכלל. וואו. היי, זה טעים מאוד. בגלל שיש לי גזייה אחת, זה לקח יותר זמן. אתם יכולים להכין רמן בעצמכם. אני רק יודעת הכל לפי תמונות. וזה יצא מעולה. ולא רק זה, היא סיפה. את הביצה, את העוף, את הירק. אתם יכולים גם לאכול את זה, פשוט איכשהו זה יצא מהשקית. אחרי בישול, את מתכוון. לא חייבים להוסיף. לא חייבים להוסיף תוספות. אבל זה יהיה כאילו רק נודלס ומרק. כן, אבל תאמר. אבל נגיד, לא בא לכם לבשל ביצה קשה. אפשר לקנות ביצה קשה, אפשר לקנות בצל כבר חתוך, אפשר לקנות את הדבר הזה, מין ירק יפני, ברח לי את השם שלו. ירק יפני. בנפרד כבר, לא צריך לבשל את זה. טוב, אז אחרי זה, חייבים לצאת. ארוחת ערב אני רוצה לצאת. אנחנו צריכים לצאת בכל מקרה. יא. היום אנחנו אוכלים בחוץ. נראה אותו אחרי הערב, כי גם הוא אמר שהוא אין לו זמן לאכול איתנו. חבר שלו, אנחנו מדברים על חברים, יש לנו חברים. אוקיי, אני אוהב את הרמן שלך הרבה יותר ממה שכן בבוקר. בוא נראה איך נסתדר עם עוד רמן, כי אני כבר מרגיש שאני מלוח כבר, מלוח לי.
לא אחלה. קוראית את אותו. כן, שקעת הבאה. קוראית את אותו. איתה עוד ירסים את זה. כן, שקעת הבאה. טוב, הזמנו אוכל. אתם לא יכולים לראות מה אני הזמנתי כי זה פה על השולחן. יש מדבקה כזאת. זוכרים את המקום הזה? אכלנו פה ראמן שוקולד. מי שלא זוכר שמצפה, ראמן שוקולד בוולנטיינס דיי. יהיה דוחה. דוחה קטלני. כן, אתם חייבים לראות עד כמה שזה היה דוחה. לא סתם. איך קוראים למקום? קורה כהן, ככה קוראים למקום. אנחנו כאילו לא אוכל. אנחנו מרגישים עייפים. אין כוח. כמות מלח. אז אני הזמנתי, יש פה דווקא ראמן מיוחד. מה כתוב פה? פחות מלח. רואים את הסימן הזה? כאילו, yeah, פחות מלח. מלח. זה לא קל. לא, זה כבד ראמן. אוכל ראמן, אני אוכל ראמן פעם, לסרטון. כן, בעיקרון כן, אני לא אוכל ראמן. גם ממש פעם ואני ממש ברמי בראמן. מי שטעם פעם ראמן יפני, הוא יכול להיות כבד. אבל... אני יודע שאנשים מתים על ראמן. כן, כן. אני רוצה להראות להם איזה יום אחד את הסוגים השונים של ראמנים שיש על בסיס סויה, על בסיס זה, איזה סוג מרק בסיס שמים, כאילו הוא מתבשל. באיצ'ירן משהו מיוחד בו אפשר לבחור סוג נודלס, עבה, דק, נראה לי גם בסיס מרק ותוספות, כאילו יש לך חופשיות לבחור, לאן אתה מסתכל? אני שמתי לב שיש תאריכים על הקיר. 1954. כן, הסיפור שלי היה משעמם. אוי, לא? ככה זה נראה, כאילו אתה מדבר ואני... היה, הסיפור של האסלים. אז מה שמאוד חשוב לאכול עם הראמן, זה... זה חשוב, כן. זה גורם לך נוזלת. הימים האלה שאנחנו מציינים 24 שעות, לפעמים זה לוקח לנו את כל היום. זה כן לוקח לנו את כל היום. לא, יש קטעים שאנחנו מצליחים להישאר בבית. הולכים למכולת ונשארים בבית, ויש קטעים שאין ברירה, חייבים לצאת, אנחנו מחפשים שעות, לא רוצה להגיד שעות מחפשים, אבל מחפשים ומחפשים, אחרי זה להגיע לאזור, נגיד המכונות אוכל. זה האתגר הכי קשה. לא היינו בבית, מהבוקר עד הערב רק היינו בחוץ. כי באזור שלה אין בכלל מכונות אוטומטיות, אין. זה רק בטוקיו נראה לי. יש משקאות, בשפע. בשפע, משקאות, כן, אוכל. אז היא אומרת לי, שב על הספה, מה עושים היום מירוש? 24. אוי ואבוי, מה זה אומר? היום חופש שלי עכשיו הוא הולך להיות פתקעה בחוץ. נראה לי כל יושבים בספה זה 24. היום זה לא כזה גרוע. אוכל. היינו צריכים לבקש מנה קטנה. האם יש שאלה? טוב. רגע, טוב. טוב. הם קצת הגזימו בגודל. זה ענק. נראה לי שכחתי לבקש קטן. אירוש, את רצית ראמן 24, מה את חושבת שראמן בא? איך את חושבת שהוא בא? קטן וחמוד ומשביע. לא, מי אמר שזה מגיע ככה? זה אתגר קשה. תראה, תראה, תראה מה יש פה. יש פה נרוטו. נרוטו. לא. ראמן שלי הוא על בסיס רוטב או... אבל לא יודע, משהו לבן. אה. רוצה לטעום את שלך דווקא, הרוטב לבן הזה מעניין אותי. אה, טוב. מה נעשה את שלי? על בסיס נראה לי סויה? זה לא רע. כן, זה לא רע בכלל. אבל הבטן שלי בוחר, הוא אומר לי, מה, עוד הפעם? כן מרגישים פחות מלח. לידן מלוח, אבל יהיה. הבטן שלי ממש אמר עכשיו, מה, עוד הפעם ראמן? יאללה, שלך יותר מתאים. נכון? יאללה, שלך יותר. אוקיי, מתאים. אוקיי, תגידו בתגובות, איזה זווית הם מעדיפים? ככה, ככה, או... לא. ככה. נראה לי ככה, זה בסדר. בוא נעשה את זה. המן פה יותר טעים מכל המנים שאכלנו היום. אני רוצה גם להזכיר לכם. 100,000 רשומים, מורידים את כל הזקן ועם כל השערות בראש, הכל. אז תרשמו, תרשמו. תגרמו לחברים יש... לאנשים להירשם, כי אני באמת, אני רוצה להוריד את זה. אני רוצה לתת לפנים שלי ולראש שלי מנוחה, ואחרי זה אני מחזיר. אבל בבקשה,
כמן, תעזרו לנו פה. תעזרו לנו, אנחנו מגיעים עוד רגע ל-100,000. אז האם זה אפשרי לאכול 24 שעות רק טראנס? אפשרי. אבל תשתו הרבה מים. האם זה אפשרי בשבילכם לעשות את זה? אנחנו חיים בעולם הרמן. אוקיי. תאכלו רמן אחד ממנה חמה, רמן אחד שאתם מכינים בבית, רמן אחד במסעדה. מי שיוציא לנו רעיון לאתגר, ראיתי בתגובות, תגיבו כמה שיותר, כי אנחנו קוראים למה שאתם כותבים. 24 שעות לאכול רק ממסעדה אחת. זה קושי. קושי בזה, זה לא להשיג את האוכל, זה להיכנס 3 פעמים ביום אחד, לראות אותו אנשים, ולהגיד, עובדים. שלום. זה לא פרצוף. לא נשחק עם אוכל. אחורה? הנה. לא נעשה פרצוף. סיימנו. אני מפוצץ. איך את מרגישה? מנה ענקית מפוצצת. רוצים לדעת כמה זה עלה לה? עלה לנו. בלורי. 1,000, מה? 1,080 ין. 1,080 ין, שזה בערך 33 שקל, אז פחות מ-40 שקל לשני אנשים, זה ענק, ענק. נשאר לי עוד הרבה מהמרק. נשאר לי גם עוד אוכל, אני כבר לא מסוגלת. זה כל כך זול. זה היה נחמד?